ערב טוב, לי קוראים גלית כהן בלנשטיין, אני ראש תוכנית מצטיינים בבית ספר למדיניות ציבורית. אני מאוד שמחה שבאתם לשמוע עלינו. ומה שנעשה פה זה, אני אציג לכם את התוכניות השונות של בית הספר. רועי פולקמן, שהוא בוגר בית הספר, ייתן את הפרספקטיבה שלו, ואנחנו ננסה להוציא אתכם מפה עם כמה שיותר אינפורמציה שאתם זקוקים לה לגבי בית הספר ואפשרויות הרשמה לבית הספר. ראיתם את סרט, הסרט הזה נעשה לפני שנתיים כאשר מלאו 10 שנים לבית הספר. הוא הוקם מתוך מטרה להשביח את השירות הציבורי, זה מטרת על. מהתפיסה, ואם אתם קצת קוראים עיתונים ועוקבים אחרי הרפורמות השונות שמוצעות מדי פעם כדי לשנות את השירות הציבורי, להשביח את השירות הציבורי, ואתם רואים כמה קשה לעשות את זה טופ דאון, אז בית הספר מציע לעשות את זה בוטום אפ, פשוט להשביח את השירות הציבורי על ידי כך שמי שנכנס לשם יהיה כל כך טוב שיוכל לעשות את השינויים האלה לאט לאט, כן? 12 שנה אחורה אנחנו רואים שיש לנו נציגות מאוד מכובדת במגזר הציבורי, ברשויות מקומיות, במגזר השלישי, ואנחנו ממשיכים לספק את כוח האדם האיכותי הזה, כן? לדחוף מלמטה כדי לחולל את השינויים הרצויים בסביבה עתירת האתגרים שאיתה החברה הישראלית צריכה להתמודד. אז אנחנו מחפשים להשביח את השירות הציבורי, ואנחנו עושים את זה על ידי שני מוקדים שבאים לידי ביטוי בתוכנית הלימודים שלנו. אנחנו רוצים קודם כל לייצר ידע בתהליך המדיניות הציבורית, גם להתבונן מבחוץ על התהליכים האלה ולהבין אותם, וגם להיכנס לתוך התהליכים האלה ולהציע איך לשנות אותם. ואנחנו עושים את זה גם באמצעות, אנחנו עדיין אוניברסיטה, ואנחנו כל הזמן מחפשים להגדיל את העתודה המחקרית שלנו על ידי בוגרים של בית הספר, שאחר כך המשיכו גם ללימודי דוקטורט והשתלבו בתחום המחקר של מדיניות ציבורית. בית הספר הוקם עם תוכנית מרכזית אחת, זו תוכנית המצטיינים, היא עדיין התוכנית המרכזית של בית הספר, אבל במהלך השנים התווספו עוד ועוד תוכניות, ואני אנסה לעשות סדר, אני אנסה לעשות סדר בכל התוכניות האלה, כדי שאתם תבינו או תנסו להבין מה התוכנית שמתאימה לכם. אז יש את תוכנית המצטיינים למדיניות ציבורית, שאני אחר כך ארחיב על כל תוכנית כזאת. יש תוכנית היום שמשותפת, תוכנית מצטיינים עם כלכלה ומדיניות ציבורית. יש תוכנית מצטיינים של ניהול ומדיניות ציבורית שמתמקדת בנושא של משאבי אנוש, ביחד עם בית הספר למנהל עסקים, התחום של משאבי אנוש. יש תוכנית המצטיינים של משפטים ומדיניות ציבורית, שתתחיל בשנת הלימודים הקרובה, תואר משותף של משפטים ומדיניות ציבורית. ויש את תוכנית הצוערים לשירות המדינה, שזוהי תוכנית אחרת לגמרי, שאולי שמעתם עליה, היא עכשיו שוב מתחילים לגייס את המועמדים, שזוהי תוכנית שמשלבת לא רק את התוכן האקדמי, אלא מכניסה למסלול של 6 שנים בתור עובדי מדינה. זה המשרה, הלימודים הם חלק מהמשרה, והלימודים הם חלק אפילו לא מבחינת הזמן, יומיים בשבוע ועוד 4 ימים ועוד 7 לילות. תוכנית מאוד אינטנסיבית של פעילות חוץ אקדמית. אז אני אדבר על כל תוכנית כזאת, אני אגיד כמה מילים. יש גם תוכניות מנהלים שהן מיועדות לאנשים באמצע הקריירה. יש תוכנית המנהלים הבסיסית שבה, שוב, אנשים בדרגי ניהול בינוניים וגבוהים באים ללימודי מדיניות ציבורית. יש תוכנית הבכירים לשירות המדינה שהיא בשיתוף פעולה שוב עם נציבות המדינה. נציבות המדינה שולחת עובדי מדינה להכשרה ולתואר שני פה בבית ספר. ותוכנית חדשה שאנחנו גאים מאוד לעשות אותה עכשיו, תוכנית הכשרת ראשי רשויות,
יש נבחרו כ-40 ראשי רשויות חדשים בבחירות האחרונות, וכולם עוברים אצלנו הכשרה לתת להם את הכלים הראשוניים ונקודות פתיחה כדי להיכנס לתפקיד שלהם, וזאת תוכנית בשיתוף פעולה עם משרד הפנים. אני אבוא עכשיו על כל תוכנית ומה צריך לדעת עליה. אז תוכנית המצטיינים היא התוכנית המרכזית של בית הספר. תנאי הקבלה אליה היא תואר בוגר, כל תואר בוגר בכל דיסציפלינה אשר מוכר על ידי המל"ג. היא מיועדת בעצם לאנשים שרוצים להיכנס לשירות הציבורי בלי הכוונה ספציפית. אז אנחנו מבקשים תואר בוגר בהצטיינות, והנושא של מה זה הצטיינות משתנה בין פקולטה לפקולטה. אנחנו דורשים לעשות מבחן GRE ולעמוד בציון שהוא מעל 146 בכמותי, ואנחנו גם מקיימים רעיון אישי עם כל מועמד. זאת התוכנית המרכזית, וזוהי תוכנית במסלול מחקרי בלבד. המשמעות היא שכל משתתפי התוכנית הזאת מחויבים לכתוב תזה למוסמך. התוכנית המצטיינים של כלכלה ומדיניות ציבורית, שוב מסלול מחקרי בלבד, ומי שיכול להיכנס לתוכנית הזאת אלה בוגרים של תואר בכלכלה או פקם או מנהל עסקים, שיש להם את הקורס, בעצם את העמידה בתנאי קבלה לתואר שני בכלכלה, בחוג לכלכלה. שוב, הם צריכים להיות מצטיינים ולעמוד בתנאי הקבלה של החוג לכלכלה. אנחנו שולחים אתכם לברר מהם תנאי הקבלה של החוג לכלכלה, אבל אנחנו גם עושים רעיון אישי שוב. התוכנית השלישית, שהיא מסלול של ניהול ומדיניות ציבורית בשיתוף בית הספר למנהל עסקים, החלק של משאבי אנוש. את התוכנית הזאת אפשר לעשות במסלול מחקרי ואפשר גם לעשות במסלול לא מחקרי. ההבדל המרכזי הוא בתזה, שוב, מסלול לא מחקרי הוא מסלול עם תזה. מסלול לא מחקרי משמעותו כתיבת שתי עבודות סמינר, האחת בבית הספר והשנייה בבית הספר למנהל עסקים. אנחנו, אתם צריכים לעמוד, בעצם תואר בוגר בכל תחום יכול להתקבל, שוב, תואר בציון של מצטיינים, ולפחות 250 נקודות בחיבור ציון סופי לתואר, בין ציון סופי של התואר וציון ה-GRE. זה, ושוב, לכל התוכניות האלה אנחנו מקיימים רעיון אישי כתנאי קבלה. התוכנית של משפטים ומדיניות ציבורית תתחיל בשנה הבאה, זאת התוכנית החדשה. מי שיכול להתקבל אליה הוא תואר בוגר במשפטים, להחזיק תואר בוגר במשתנים, משפטים עם ציון בהצטיינות, ציון של GRE מעל 146 ורעיון אישי. צוערים לשירות המדינה, זאת התוכנית שהיא, כמו שאמרתי, חבילה אחרת לגמרי ורמת מחויבות אחרת לגמרי. כל התארים שדיברתי עליהם עד עכשיו הם תואר שני במדיניות ציבורית או רק מדיניות ציבורית או משהו אחר, תואר שני, לא סיפור אחר. תוכנית הצוערים לשירות המדינה, זה קודם כל, זה תוכנית שהיא לא מחקרית. אגב, כל מי שרוצה להפוך למסלול מחקרי תמיד יכול לכתוב תזה. אנחנו לא מונעים כתיבת תזה, אנחנו לא מחייבים כתיבת תזה במסלול שאינו מחקרי. האופציה לכתוב תזה פתוחה תמיד, ואנחנו מעודדים אותה, כי אנחנו חושבים שזאת הדרך הטובה ביותר להיות מסוגלים לצרוך ידע, היא קודם כל לייצר את הידע, ואין כמו חוויה של כתיבת תזה כדי להבין מחקר. אז צוערים לשירות המדינה, כל מי שהוא תואר בוגר בכל תחום יכול לגשת, שוב, נדרשת הצטיינות, עוברים מיונים של נציבות המדינה, מרכזי הערכה של נציבות המדינה וועדת בוחנים. התוכנית הזאת
היא מחויבות לשש שנים, הלימודים אורכים שנתיים, ואז עוד ארבע שנים מחויבות לעבוד במגזר הציבורי, כאשר ההשמה היא מבוצעת על ידי התוכנית עצמה. החזון שלנו בעצם לייצר שירות ציבורי מצוין, אומר שבא לידי ביטוי בתוכנית הלימודים שלנו. תוכנית הלימודים שלנו מכילה קורסים עיוניים, שהגולת הכותרת שלהם בסופו של דבר היא כתיבת התזה, שעושה איזושהי אינטגרציה של קורסים שונים, והאשכול המעשי שגולת הכותרת שלו היא כתיבת נייר מדיניות, נייר מדיניות עם תזה מחקרית שואלת שאלת מחקר, מנסה להבין מה משפיע, למה, כן? שואלת שאלות מחקריות, כמו שחלק מכם עושה בעבודות הסמינר שלו, שאלת מחקר. הנייר המדיניות שואל שאלת מדיניות, הוא לא נייר תיאורטי, הוא שואב שאלת מדיניות אמיתית ומנסה לתת פתרונות, להציע מדיניות בפועל אמיתית. בנייר המדיניות יש לקוח, יש חלופות, יש הערכה, זה החיבור, זאת הדרך שלנו, ואחת מהן, יש עוד תכנים כמובן במהלך הלימודים, לחבר את הלימוד התיאורטי לעולם המעשי, ולתת כלים, הן מחקרים והן מעשיים, כדי לשלוח אתכם לעשייה איכותית ומודעת ויודעת וצורכת מחקר ומבוססת מחקר, כדי לשפר במשהו את העולם מסביב לנו. באתר בית הספר אתם יכולים לראות את תוכנית הלימודים. יש תוכניות תשתית, לימודי תשתית, ויש לימודי חובה, ויש לימודי בחירה. כיוון שאנחנו מקבלים לתוכנית הזאת, רשאים להתקבל לתוכנית הזאת, בוגרים מכל תחומי המחקר, ואנחנו צריכים ליישר איזשהו קו של ידע, אז למי שחסרים קורסים במתמטיקה, סטטיסטיקה וכלכלה, יש קורס קיץ מרוכז לפני תחילת הלימודים, כדי שמי שאין לו את הקורסים האלה יכול לעבור אותם ולהיכנס לשנת הלימודים עם אותו בסיס ידע הנדרש לשנת הלימודים. ימי ההוראה. תוכנית המצטיינים זאת התוכנית שיש לנו כמובן הכי הרבה שליטה עליה, היא כולה מתבצעת מבית הספר, ולכן אנחנו יכולים לדאוג לכך שבשנה א' זה יומיים, יש שני שהוא יום שלם ויום רביעי מהצהריים, ובשנה ב' שני אחרי צהריים בלבד. שני אחר הצהריים, זה שני לא רביעי? לא. שני אחר הצהריים, זאת אומרת בשנה א', בשנה א' זאת שנת הקריאה, עם הרבה מאוד קורסים תובעניים מאוד, יש יום וחצי של לימודים בפועל, כמובן העבודה בבית היא הרבה יותר מזה, ובשנה ב' יש הרבה פחות לימודים, הציפייה היא שבשנה ב' תעבדו על כתיבת התזה שלכם. כל התוכניות האחרות, הכלכלה, ניהול ומדיניות ציבורית, משפטים ומדיניות ציבורית, אך טבעי הדבר שהן מתקיימות בשני חוגים, ולכן הרבה יותר קשה לסנחרן יום או יומיים בשבוע, והלוז הוא לא מרוכז. אנחנו יודעים שבשנה ב' בכלכלה ומדיניות ציבורית זה יום אחד, אבל בכל שאר התוכניות הקורסים נפרסים יותר, וצריך לקחת את זה בחשבון כשמתכננים את הלימודים האלה. יותר קשה לרכז את הלימודים בתוכניות משותפות, זה החולשה של התוכניות האלה, החוזק של התוכניות האלה, זה כמובן הבנייה של תחום ספציפי בתוך מדיניות ציבורית שאתם צוברים בו עניין וידע. כמו שאמרתי, יש קורסי קיץ, חוץ מבכלכלה, הכלכלנים לא צריכים את קורסי היסוד, חוץ מבכלכלה, כל מי שחסרים לו הקורסי היסוד האלה, כמו שאמרתי, סטטיסטיקה, מתמטיקה ומבוא לכלכלה, עוברים את זה בקורס קיץ, שאנחנו עוד לא לגמרי סגורים על התאריך שלו, מתי זה קורה, אבל תוך שבוע או שבועיים אנחנו כבר נדע מתי הקורסים האלה מתקיימים.
מידע נוסף על כל התוכניות האלה? נוסף. כל מי שיתקבל לתוכניות המצטיינים מקבל מלגת שכר לימוד בשנה הראשונה, והחזר על הוצאות בחינת ה-GRE כנגד קבלות. זה בנוסף, בבית הספר עצמו יש מלגות הצטיינות ופרסי הצטיינות שניתנים בסוף שנה א' ובסוף שנה ב', ולמי שמגיש תזה בזמן גם מקבל פרס על שם דוד דיאגו לודובסקי. אחרי שהוא מגיש את התזה, אנחנו בהחלט מנסים לעודד אתכם להצטיין ולעמוד בזמנים. הערות. יש כל מיני הערות בירוקרטיות חשובות שצריך לנקות את השולחן ולדעת שהן קיימות. חייבים להיות עם פטור באנגלית כדי להתחיל את הלימודים שלנו. זה אמור לקרות כבר במהלך התואר הראשון, אבל כיוון שאנחנו מקבלים במהלך התואר הראשון באוניברסיטה העברית, אנחנו מקבלים גם בוגרי תואר ראשון ממקומות אחרים, ולפעמים זה לא קיים, וצריך לדאוג לזה לפני תחילת הלימודים, כי אי אפשר להתחיל לימודים בלי הפטור באנגלית. אתם חייבים לסיים את כל חובות התואר הראשון עד שבועיים לפני פתיחת הלימודים, להגיש את העבודה הסמינרית בזמן ולעמוד בכל חובות התואר הראשון. ועוד פעם, כדי לקבל את הפטור של שכר הלימוד לשנה הראשונה, צריך לעמוד, בעצם לסגור את התואר הראשון. אנחנו לא ניתן את הפטור הזה לפני שתסגרו את התואר הראשון. שימו לב שכל מי שרוצה להמשיך לתואר שלישי, תואר שלישי, בוודאי באוניברסיטה העברית ובאוניברסיטות בארץ, אבל גם בחו"ל, ראוי, צריך לכתוב עבודת מוסמך, תזה. כל בוגר של התוכניות הללו, שהוא מצוין וטוב ומביע עניין בהמשך לימודים, יכול להמשיך כמובן אצלנו לתואר שלישי. יש לנו כבר מספר בוגרים, דוקטורים, שיצאו מבית הספר הזה, ועוד כמה בדרך, שגאוותנו גדולה עליהם. לכל הפרטים לגבי תוכניות המצטיינים, אופרה היא הכתובת, וזה הטלפון שלה. לפרטים לגבי תוכנית הצוערים, הכתובת היא שונה, והטלפון מפורט פה. עוד אחד? יש לנו אתר מושקע עם הרבה מאוד אינפורמציה, שבו שוב אפשר לראות גם פרטים על הבוגרים שלנו, גם את תוכניות הלימודים השונות. מילה אחת ששכחתי להגיד בהתחלה וחשוב מאוד, ותכף זה יהיה קישור לרועי, על הבוגרים שלנו, חלק מהם, כל מי שדיבר בסרט שראיתם, הם בוגרים של בית הספר. אחד הדברים המצוינים בבית הספר, שאנחנו מטפחים אותם כל הזמן, זה הקשר בין הבוגרים והרשת הזאת שנוצרת בין בוגרי בית הספר, שהיא רשת חיונית לעשייה יעילה במגזר הציבורי. לא רשת בשביל קשרים אישיים, כמו היכולת לשתף פעולה באמת, כי אנחנו מכירים אנשים, כי מישהו שאנחנו גם לא מכירים אותו אבל הוא בוגר בית ספר, בדרך כלל תמיד ישמח לשמוע אתכם ולהיפגש איתכם, כי זה רשת בוגרי בית ספר. אז אתם יכולים לראות, אני לא יודעת עד כמה זה מעודכן באתר האינטרנט, גם איפה הבוגרים שלנו. מאוד מעודכן. באתר האינטרנט יש גם דוגמאות לניירות מדיניות שנכתבות בבית הספר, לתזות שהוגשו בבית הספר. שווה להסתכל ולראות מה נעשה, כדי לראות עד כמה זה מתאים לכם ולכוונות שלכם לגבי לימודים ולגבי העתיד בכלל. בהצלחה בכל אשר תבחרו.